אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים ובדרך חטאים לא עמד ובמושב לצים לא ישב. כי אם בתורת יהיה חפצו ובתורתו יגה יומם ולילה. והיה כעץ שתול על פלגי מים אשר פר ויתן בעתו ועלהו לא יבול וכל אשר יעשה יצליח. לא כן הרשעים כי אם קמץ אשר תדפנו רוח. לכן לא יקמו רשעים במשפט וחטאים בעדת צדיקים. כי יודע יהיה דרך צדיקים ודרך רשעים תאבד. למה רגשו גוים ולימים יגו ריק. יתצבו מלכי ארץ ואוזנים נוספו יחד על יהיה ועל משיחו. נתקה נתקמה מעלינו את מוסרתם ונשליחה ממנו אבתיהם. יושב בשחקים ישחק עדני ילעג למהו, אז ידבר אליהם. באפו ובכרונו יבילם. ואני נסחתי מלכי ציון הר קדשי. אספרה אלך כי יהיה אמר אלי בני אתה אני היום ילדתיך. שאל ממני ואתה נגויים נחלתך ואחזתך אפסי ארץ. תרעם בשבט ברזל ככלי יוצר תנפצם. ואתה מלאכים השכילו וסרו שפתי ארץ. עבדו את יהוא ביראה וגילו ברעדה. נשקו בר פן יענף ותאבדו דרככם כי עבר כמעט אפו אשרי כל חוסי בו. מזמור לדוד בברכו מפני אבשלום בנו. יהוא מרה בו צרי רבים קמים עלי. רבים אמרים לנפשי אין ישועתה באלוהים סלה. ואתה יהיה מגן בידי כבוד יברום ראשי. קולי אל יהוא אקרא ויענני מהר קדשו סלה. אני שכבתי וישנה קצתי כי יהוא יסמכני. לא ירא מרבבות עם אשר סביב נתן עלי. כאומה יהושעני אלי כי יקית את כל. יביא לכי רשעים שברת, ליהו הישועה למך ברכתך סלה. ברכה נינה ועננך יהיה אלי צדק תענני. כי לא בפיהם אמת נאמנה קרבם אבות פתח קבר גרונם לשונם יחליקון. אשמת אלוהים ידיעם יפלו במחשבותיהם מרדו בך. ושמחו כל חסי בך לעולם ירננו ותסח עליהם ויאלצו בך אבי שמך. כי אתה תברך צדיק יהיה קצנה רצון תאתרנו. אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים ובדרך חטאים לא עמד ובמושב לצים לא ישב. כי אם בתורת יהיה חפצו ובתורתו יגה יומם ולילה. והיה כעץ שתול על פלגי מים אשר פר ויתן בעתו ועלהו לא יבול וכל אשר יעשה יצליח. לא כן הרשעים כי אם קמץ אשר תדפנו רוח. לכן לא יקמו רשעים במשפט וחטאים בעדת צדיקים. כי יודע יהיה דרך צדיקים ודרך רשעים תאבד. למה רגשו גוים ולימים יגו ריק. יתצבו מלכי ארץ ואוזנים נוספו יחד על יהיה ועל משיחו. נתקה נתקמה מעלינו את מוסרתם ונשליחה ממנו אבתיהם. יושב בשחקים ישחק עדני ילעג למהו, אז ידבר אליהם. באפו ובכרונו יבילם. ואני נסחתי מלכי ציון הר קדשי. אספרה אלך כי יהיה אמר אלי בני אתה אני היום ילדתיך. שאל ממני ואתה נגויים נחלתך ואחזתך אפסי ארץ. תרעם בשבט ברזל ככלי יוצר תנפצם. ואתה מלאכים השכילו וסרו שפתי ארץ. עבדו את יהוא ביראה וגילו ברעדה. נשקו בר פן יענף ותאבדו דרככם כי עבר כמעט אפו אשרי כל חוסי בו. מזמור לדוד בברכו מפני אבשלום בנו. יהוא מרה בו צרי רבים קמים עלי. רבים אמרים לנפשי אין ישועתה באלוהים סלה. ואתה יהיה מגן בידי כבוד יברום ראשי. קולי אל יהוא אקרא ויענני מהר קדשו סלה. אני שכבתי וישנה קצתי כי יהוא יסמכני. לא ירא מרבבות עם אשר סביב נתן עלי. כאומה יהושעני אלי כי יקית את כל. יביא לכי רשעים שברת, ליהו הישועה למך ברכתך סלה. ברכה נינה ועננך יהיה אלי צדק תענני. כי לא בפיהם אמת נאמנה קרבם אבות פתח קבר גרונם לשונם יחליקון. אשמת אלוהים ידיעם יפלו במחשבותיהם מרדו בך. ושמחו כל חסי בך לעולם ירננו ותסח עליהם ויאלצו בך אבי שמך. כי אתה תברך צדיק יהיה קצנה רצון תאתרנו. אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים ובדרך חטאים לא עמד ובמושב לצים לא ישב. כי אם בתורת יהיה חפצו ובתורתו יגה יומם ולילה. והיה כעץ שתול על פלגי מים אשר פר ויתן בעתו ועלהו לא יבול וכל אשר יעשה יצליח. לא כן הרשעים כי אם קמץ אשר תדפנו רוח. לכן לא יקמו רשעים במשפט וחטאים בעדת צדיקים. כי יודע יהיה דרך צדיקים ודרך רשעים תאבד. למה רגשו גוים ולימים יגו ריק. יתצבו מלכי ארץ ואוזנים נוספו יחד על יהיה ועל משיחו. נתקה נתקמה מעלינו את מוסרתם ונשליחה ממנו אבתיהם. יושב בשחקים ישחק עדני ילעג למהו, אז ידבר אליהם. באפו ובכרונו יבילם. ואני נסחתי מלכי ציון הר קדשי. אספרה אלך כי יהיה אמר אלי בני אתה אני היום ילדתיך. שאל ממני ואתה נגויים נחלתך ואחזתך אפסי ארץ. תרעם בשבט ברזל ככלי יוצר תנפצם. ואתה מלאכים השכילו וסרו שפתי ארץ. עבדו את יהוא ביראה וגילו ברעדה.